טוב, נשאר קצת בענייני אולימפיאדה, נכון? כן, לא... לא ישיר, אבל... לא רק, אבל כן, כן. קימברלי וח, שלום לך. שלום, ערב טוב. בואי נדבר על המתאגרפות באולימפיאדה. בואי נגיד מי, את בעצמך מתאגרפת, נכון? נכון. מה, כבר כמה שנים? האמת שאני בדיוק בהפוגה, כי ילדתי לפני שנה. כן. אבל התאגרפתי קרוב ל-10 שנים. התחרתי, אני מדליסטית ארצית בארגון שתכף נדבר עליו, שהוא... קצת עושה בעיות באולימפיאדה, ויש לי גם מועדון אגרוף לנשים בלבד בתל אביב, אז כל מה שאני עושה... איך הגעת לזה? איך נכנס לעולם הזה? וואו, אז הייתי בזוגיות אלימה. אלימה? כן. אז אמרת להתאגרף. זאת הייתה... טוב, זה לא מצחיק, אני לא מצחיק. זה ממש לא מצחיק. למה אתה מצחיק אתכם? אני שואל, זה בסדר גמור. זאת הייתה הדרך שלי. לא, אני יכולה להבין. אנחנו מעדה, לא. אני יכולה להבין את התגובה. לא, אני לא יכול להבין אותה למשל. כל אחד יכול להגיב לזה, כי יש בזה גם משהו הומוריסטי. לפעמים אני גם צוחקת על זה בעלי עכשיו, הוא גם מתאגרף בעצמו, התאהבנו במועדון אגרוף, ועכשיו אני צוחקת על זה שעד היום בעלי מרביץ לי. כאילו, אז... לא מאמין שאנחנו מקבלים את השיחה הזאת. טוב, בוא נדבר על האולימפיאדה. רגע, לא, דווקא זה מעניין אותי. אז היית בזוגיות אלימה, ואז החלטת שאת לא מוכנה להיות במקום הזה יותר. במקום להסתתר, החלטת לתקוף. כן, זה לא היה מיידי, אבל אחרי המון שנים של טיפול ועבודה על עצמי, זה באמת הדבר היחיד שגרם לי להרגיש בטוחה, וברגע שהתחלתי לעשות את זה, הבנתי שעוד נשים רוצות להרגיש אותו דבר, ובגלל זה באמת... עברתי את ההכשרה, אגב, אני אחת מהנשים היחידות בישראל היום שהן מוכשרות בתור מדריכת אגרוף קלאסי. יש אולי 5, אם אני לא טועה, סליחה אם שכחת. כמה אגרוף נשים יש בישראל? לא הרבה. לא הרבה. לא הרבה. באופן כללי, תמיד בלחימה, ביחס הגברים-נשים, זה תמיד מאוד מועט. אז זה לא, כמה שזה כן מפותח, זה גם לא מפותח. אבל רוב הנשים... זה ספורט של אנשים במצוקה, של אוכלוסיות מוחלשות. זה, רוב הנשים שמגיעות, הן מגיעות מהתחושה הזאת, בצורה דומה לשלך להרגיש ביטחון, להגן על עצמם? בצורה עממית, אליי כן. אבל מי שהולכת להתחרות, בדרך כלל מטפחים אותה מגיל מאוד מאוד צעיר. אגב, אולימפיאדה זה בכלל היה חלום שלא היה יכול לקרות עד לא מזמן, אולימפיאדה ראשונה שזה לא היה. כן, עד 2012 לנשים היה אסור להתחרות על מדליה, היה רק קרובות ראווה, היה אפשר לעשות קרובות באולימפיאדה. עוד לפני זה לא היה כלום, זה המקצוע לא היה קיים כגרוף נשים, רק גברים. לא, החל משנות ה-60 זה התחיל להיות משהו שכן עושים אותו, באולימפיאדה בתור ראווה. אבל לא היה פשוט את היכולת לזכות באולימפיאדה במעמד הזה. אז כן היה, אבל... טוב, בוא נדבר קצת על האולימפיאדה הזאת, והסיפור הזה של הטרנסג'נדרים שנכנסים לזירה, וזה מעורר מחלוקת, תנסי את להסביר לנו מה... אז כן, קודם כל אני אתקן, כי מה שקרה זה... היא לא טרנסג'נדרית. נכון, היא צודקת. לא, אז יש כאן ג'יראית וטיואנית שיצאו מומה. אז בוא נעמיד דברים על דיוקם, אוקיי? קודם כל... כל הנושא הזה, שאני לא יודעת מי הדליף ואיזה ארגון עשה את זה, אבל בעיקרון זאת אישה, וייתכן שהיא גם וגם. אני תכף אני אסביר, אוקיי? קודם כל, זה נורא מצער שזה יצא בצורה כזאת, שפשוט ציגו אותה בתור טרנסג'נדרית, וזאת בסופו של דבר, לפני שהיא ספורטאית, היא אישה, והיא חוזרת הביתה עם מטען ועם סטיגמות וכל הדברים האלה, וזה מאוד עצוב שישר תיגעו אותה בצורה כזאת. אני עשיתי את זה, כי באמת מחוסר... כולם חשבו את זה. אישה בחברה מוסלמית, שזה... בדיוק. בדיוק מה שבאתי להגיד, שזה מקום שכאילו אסור במהותו להיות טרנסג'נדר. אז נתחיל קצת מההתחלה, אוקיי, יש שני ארגונים בעצם, שמנהלים את האגרוף, יש את... אייבה, אוקיי, שזה ארגון האגרוף הבינלאומי, אוקיי, הייתי מתחרה תחת האיגוד הזה גם, ויש את, את האולימפיאדה, אוקיי, זה שני גופים שונים. עכשיו, האיגוד האגרוף ב-2013, באליפות עולם, פסל את אימאן חליף בתור מתאגרפת, בגלל שהיא נכשלה באיזשהו מבחן שלא ברור מה המהות שלה, גם אסור לפרסם בתכלס בגלל שזה חיסיון רפואי. זה היה בתביעה רוסית או משהו כזה. אז הנה, אז כאן קבור הכלב, אוקיי? והנה, אני לא יודעת אם נקרא זה קונספירציה או תיאוריה, אבל כאילו זה כנראה מה שהיה. האיגוד מנוהל על ידי נשיא שהוא רוסי, באותה, סליחה, האיגוד של האיגוף הבינלאומי הוא מנוהל על ידי רוסי,
ובדיוק באותה אליפות עולם היה פרוספקט רוסיה, שהיא הייתה אמורה לזכות, אימן זכתה מולה, כן. ואחרי זה עשו לה איזושהי בדיקה שפסל את הזכייה הזאת ושמר את שלמותה של היחס ניצחונות הפסדים של אותה מתאגרפת כן. רוסיה. כלומר, יכול להיות שפסלו אותה רק בשביל שהרוסיה תנצח. נכון. עכשיו אין לנו גם את הידע הזה, כי זה לא חשוף, זה חיסיון, אוקיי? אבל ברגע שאנשים התחילו לקפוץ טרנסג'נדר, טרנסג'נדר, אני ישר אמרתי, אני רוצה, אני לא אומרת כלום, כי כולם... ישר בתור מישהי מתאגרפת אישה עם מועדון לנשים, אמרו, בטח יש לך איזושהי דעה על זה, אז אמרתי, אני רוצה לבדוק. קודם כל, הלכתי לרקורד שלה. אתם יכולים לראות את זה באינטרנט. כן. כמה היא זכתה מול כמה היא הפסידה. ואני חייבת לומר, יחסית למישהי שעשו עליה כל כך הרבה בלגן, אין לה רקורד של כל כך הרבה נוקאוטים, של כל כך הרבה זכיות שהם כאילו, יש הרי חמש שופטים. אין איזה יתרון בולט שמשיג ניצחונות, זה לא, היא אפילו השתתפה באולימפיאד טוקיו, הפסידה, אף אחד לא עשה מזה עניין. עד 2023, פתאום, אחרי שש שנים שהיא התאגרפה בתור בוגרת בתחרויות של אותו ארגון, משהו שם קרה. זאת אומרת, האמירה שיש לה איזה סוג של יתרון שם בתוך הזירה היא... שטות מוחלטת. לא, יכול להיות שלא. אינטרס הוא. יכול להיות שלא. עכשיו, יש משהו... אנג'לה קריניק שאמרה שהיא חששה לחייה, ולא צריך לבטל את זה. נכנסת מתאגרפת איטלקיה, רואה את מי שעומדת מולה, ואחרי דקה היא נבהלת, וחוששת לחייה, ופורשת. בואו לא נזלזל בזה. אז רגע, אני רוצה רגע להתייחס לדבר הזה בדיוק. זה לא קשור. קודם כל, יש עניין של פסיכולוגיית ספורט. אני קודם כל, אני אלך כזה קצת מהסוף. אוקיי, אני פעם התאגרפתי מול מישהי, היום היא מדורגת, מקום עשירי באירופה, אוקיי? ולפני הקרב, כולם חפרו לי, היא חזקה, והיא עברה הרבה תחוריות, ואת תפסידי, ואת תקבלי מכות וזה. עכשיו, אם אתם מחלחלים לבן אדם הזה לראש, הוא מאמין שהוא יקבל את המכות רצח האלה. ואני, באותו רגע שהתאגרפתי עם האישה הזאת, אני הרגשתי שקיבלתי את המכות של החיים שלי, אבל לימים עשיתי אותה. זאת אומרת שנכנסים מבוהלים לזירה כבר. אז גם אם היה וגם אם לא היה, יש פה משחק פסיכולוגי מאוד חזק שלא היה אמור לקרוא. גם אצל גברים לפעמים הם לא נכנסים לזירה כי הם מפחדים. נכון. לא כי מישהו הוא טרנס, לא יודעת מה. קימברלי, אני רוצה לקחת אותנו מהנקודה הזאת ליום-יום, ולאו דווקא לאירוע הזה. עצם העובדה שאנחנו יודעים שכן בתחרויות בעולם משתתפות טרנסג'נדרים. תעזרו לי עם המילה. טרנסג'נדרים. כן, כן, אני תמיד טועה בה. זה בעייתי. כי בעצם כשאתה בקרבות של ספורט, אז יש הפרדה בין נשים לגברים, וההפרדה היא ברורה ויש לה סיבה. אז רגע נפריד את המקרה הנקודתי של לין ואימן, אוקיי? לין ואימן, אוקיי? ככל הנראה נכשלו במבחנים האלה על אחד משני דברים. או מבחן חומוזונלי, או טסטוסטרוניאלי, אוקיי? כן. עכשיו, יש נשים שנולדות כנשים, שיש להם עודף טסטוסטרון, כן. ואתם לא שומעים על זה בכלל, ובאולימפיאדה עושים להם בדיקות, ואומרים להם, תשמעו, אם אתם מעל הרף הזה, אתם לא יכולות להשתתף. אתם לא יכולות להשתתף. ואז אישה שנולדה כאישה, צריכה להוריד את הרמת טסטוסטרון שלה. ויש גם עוד משהו של כרומוזונים, שזה יכול להיות גם וגם, אישה יכולה להיוולד XX, XY, XX, XY. קיברלי, אנחנו, יש לנו ממש עוד דקה, אז רק מה את אומרת על מקרה כזה, שבאמת מגיעים היום לקרבות ברחבי העולם, גם לקרבות של נשים, גם כאלה שנולדו כגבר בהתחלה. זה פוגע. יש פה יתרון לא פייר, שאישה שמקבלת מחזור, שהיא מן הסתם בחיסרון מבחינת היכולת שלה להתאושש מימונים בגלל חוסר, כי בגלל שאין לה תרמת טסטוסטרון, יש פה איזושהי סוגיה שצריך להתייחס אליה. יש כן פתרונות, נגיד ברוס ג'נר, שהיום היא קייטלין ג'נר, היא אומרת שהיא השתתפה הרי באולימפיאדה, היא אומרת כן, אבל הוא אז גבר. הוא היה אז גבר, אבל הוא נותן את דעתו המקצועית על הנושא, שהוא מאוד בעד זכויות של טרנזים, כן. והוא טוען שגבר שהוא לוקח מדכא טסטוסטרון לפני גיל ההתבגרות,
זה כמעט טוב. אותו דבר פלוס מינוס. אז לסיכום... אני חושב שלנירה היה פה פתיחות. חבר'ה, אנחנו אומרים שאנחנו בפתיחות של כבר עשרות שנים. נכון. ומקבלים, ואם פעם היה או גברים או נשים, אפשר לפתוח מקצים גם לזה, כדי לא לפגוע ביכולות של נשים. יפה מאוד, בדיוק. להתמודד בשדה שהוא לא שלהם. נכון. וולקם, מה שנקרא. הנה, כמו בשייט ומעורב עכשיו. אבל רגע, אני רוצה רגע... נגמר לנו הזמן. אנחנו אותנו במהלך השידור הזה. שבת שלום, שתהיה שבת שקטה.